פונדק הקילומטר 101, חוויה בלתי נשכחת, קחו אותי מיד. ברוכים הבאים לפונדק הקילומטר 101. אנו בטוחים שתהנו ממבחר ההפתעות והאטרקציות המצפות לכם. רק אצלנו בפארק הזוחלים נחש בעל 2 ראשים, כן, וגם צב בעל 2 ראשים, נחשים ענקיים וצבעוניים, קרפדת ענק וגם תנינים, איגואנות, אליגטורים. רוצים לרכב על סוסי פוני או גמלים? היי, תוכלו גם לומר שלום לרובה, הטיגריסית היפה בנמרי המדבר. לסיום, הרכבת החשמלית תיקח אתכם לסיבוב של כיף. אז קדימה, למה אתם מחכים? פונדק הקילומטר 101, חוויה בלתי